המושב התייחס לתרבות חברה וכלכלה, חברה ישראלית ויהדות ארצות הברית. יש לנו דוברים מאוד מכובדים, אחד שידבר להיבט החברתי, תגלית, אחד על ספרותי, אחד על כלכלי, וקימי שמנדב את עצמו להיות האחרון, כי יכול להיות שהזמן אז יהיה מאוד לחוץ. קימי קפלין, כי ידוע לכם מן הסתם, הוא מומחה בענייני דת בהקשר הזה. אז יש לי את הכבוד הגדול. אני קצת מוכזב, כי אני מכיר את לנרד סקס, את השם הזה, ומפנה את סטודנטים שנים רבות לספרים שהוא כותב על תגלית, אבל אני מעדיף שהאיש כזה יישאר מיתולוגי כזה, ולמצוא שזה באמת בן אדם חי, שהוא כל כך פורה וכל כך משפיע. אני חושב שזה מאוד מאוד מוסיף כבוד ליום העיון הזה. הוא המומחה בענייני תגלית ועוד כמה נושאים מאוד חשובים בהקשר הזה, ואני מאוד מאוד אשמח לשמוע אותו. לנרד סקס מאוניברסיטת ברנדייס. תודה רבה. אני מצטער לדבר באנגלית. I hope that's okay. At a session on part of the American Studies program. And I'm going to talk to you about tagleet. I'm going to talk about how tagleet is bringing about a change in the relationship of American Jewry to Israel, and also how it is having reciprocal effects, changing Israeli views of America. And I'd like to start with some context. It actually follows from Uzi's presentation. Oh, it's not showing the values. But I'd like to give you some context about at least Len Sachs's view of the demography of American Jewry. Contrary to some of the reports of the demise, of the American Jewish community, the vanishing American Jew, the magazine that highlighted the vanishing American Jew in 1963, a magazine called Look Magazine, they went out of business 10 years after they published the article, and we're still around. And in fact, over the course of a generation, from 1990 to 2013, according to Pew, and now our latest data, the population is over 7 million, 7.2 million individuals. And really importantly, the darkest blue, presume that the screen is showing what I'm seeing here, the darkest blue are the so-called Jews by religion. Those are the people, when they're asked the question, what is your religion? They say, I'm Jewish. That population has grown from 3.5, these are adult million, to almost 4.3 million individuals in the period of a generation. And there's some dispute. I don't think there's a dispute amongst most of us in America who study the Jewish community whether the other people who just consider themselves to be Jewish, who have Jewish parents, had Jewish education, are Jewish. There's not much dispute about whether the children of people in households of Jewish parents are Jewish or not. And so there are around 7 million people. Now, the key question is not the number. The key question is who are they, and what does this mean, both for the present Jewish community, for our relations with Medinat Yisrael, our relations with Am Yisrael. And one of the most interesting things that we, and remarkable developments, Baratzot Debrit, over the course of a generation, is that while in 1990, relatively few American Jews had the opportunity to visit Eretz Yisrael, Medinat Yisrael, by 2013, according to Pew, that number had almost doubled. That's the encircled area on the right-hand side. And we're just about at a point where the majority of Jews, however you describe or whatever criteria you apply to Jewish identity, the majority of American Jews have been here in Israel
at least once doesn't say what they did. They might have watched television for 10 days. They might have stayed in a hotel room reading depressing newspapers, traveled around, what have you. But the majority of American Jews, that changes the situation. Israel is no longer, for most Americans, just the thing about which you hear headlines. It's reflected in another finding, which is that Israel attachment, and this only shows it because this is the only comparative data for this group of people of Jews by religion, the attachment of American Jews to Israel, the sense of emotional connection to Israel, is much increased from what it was in 1990. As I'll describe in terms of the birthright generation, these are people who were born after 1981. We call them millennials. They're the millennial generation. They came of age around the turn of this century, both because of Taglit, but also associated with Taglit. This generation is also the most attached young generation ever to the state of Israel, to the people of Israel. One other contextual piece, and then I'll turn directly to birthright, to Taglit. Look at this chart, I'm sorry the folks on the dais here can't, the bima can't see it, but what you see is that these are the proportion of children of intermarriage, children of one Jewish parent, when they become adults, whether or not they identify, they practice Judaism. And this is critical because, along with half of the American Jewish community having visited Israel, we now have a situation where intermarriage, Jews marrying non-Jews, is as common as in marriage, maybe even more common in some segments of the population. But what you see here is that intermarriage only destroys or lowers the demographic predictions of how many Jews there will be if the children of intermarried parents don't identify as Jews. And what this diagram shows is that for this millennial generation, this generation born after 1981, double the proportion of people in that generation are, when they become adults, identifying as Jews. And in fact, this may sound funny to say, but from a demographic perspective, in marriage, marrying another Jew is not a very efficient solution. Like, why waste two Jews to produce two or 1.93 children when you can do it with one? The key issue is, do the children identify as Jews? And that's where Taglit comes into play. So we did a study. I'm going to summarize it by talking about two people. I call one of the people Jordan, the other Taylor. In English, these are gender sort of neutral names, and it's because we don't see a lot of gender effects. Jordan is your typical child of in marriage. Taylor is your typical child of intermarriage. Jordan goes to Hebrew school, some would say suffers through Beit Sefer Ivrit. Taylor doesn't have that wonderful experience, doesn't go to Hebrew school typically, doesn't have informal Jewish education, hasn't gone to a Jewish summer camp or what have you. And Jordan and Taylor arrive at college. And what happens at college is quite interesting, and it's interesting for this generation. If, and these are the bars on the left-hand side, this is just the measure for purposes of discussion today. We have lots of other measures of connection to Israel, this feeling of emotional tie to Israel. If in college, Jordan doesn't get involved in their Jewish community, Hillel, Chabad on campus, take courses, take Hebrew courses, go on birthright, very low level of attachment. If, on the other hand,
and I'll skip over the middle, birthright only. If, on the other hand, they do birthright, which also means for most of them that they get involved with the local campus Hillel organization, and/or they take a course, what do you see? Jordan and Taylor, who looked very different without any Jewish experiences during college, if they have these experiences, they look just the same. And they have very, very high levels of attachment. These data, by the way, are about 5 years, 3 to 5 years after college. This is not just the campus experience. This is not just the immediate experience. The birthright only group, just because you're going to ask me about it if I don't explain it, the birthright only group are, we artificially, essentially didn't allow people to do anything else on campus, just go on birthright. And basically what this tells us is that the effect is largely a birthright effect, although it's magnified if they come back to campus and do other things. And just to give you one other measure, which is a kind of indicator of their involvement in Judaism as a religious tradition, you see the same effect. Very little engagement. This is Shabbat meals, having a Friday night Erev Shabbat meal. You see very little involvement by Jordan and Taylor. If they don't do birthright, if they do birthright, what you've done is leveled the playing field. Very little difference between the child of intermarriage and the child of in-marriage. And then perhaps most importantly, and I want to refer back again to Uzi's presentation, if you look at the columns on the right, this is Jewish identity. Those who go on birthright who are from intermarried families, that's compare the leftmost pair of bars with the rightmost pair of bars. If the person goes on birthright who comes from a one Jewish parent household, what birthright and what these other things that they do in college do is that the person, if you will, moves from being just considering themselves Jewish, a matter of heritage, they have one parent who has that heritage, to being a person who thinks of themselves as a Jew, who thinks that Judaism is part of their identity. It's one of the most dramatic changes that I've seen, and I've studied lots of phenomena, not only phenomena here in the Jewish world, change as the result of a relatively limited experience. Let me just say that one of the other effects of birthright is to increase the likelihood. We've been following people, and we have a kind of experimental design, so for those of you who are interested in it, basically we have a randomized clinical trial. We've been following some people up to 15 years later. It took us a while to do this study because one of the problems in America now is that people, young people, don't get married. So our predictions of when we would have data took us a while to be absolutely sure. But what we see now is that 10 to 15 years later, the probability of marrying someone who's Jewish, if you participate in Taglit, are markedly increased. That finding is dramatic, and that's what's shown in the two right-hand sets of columns, or the middle columns, I should say. If your parents are intermarried, it has the biggest effect on them. And it also changes long-term their connection to Israel. These are data, by the way, from people 10 to 13 years after they were on the program. They still reflect high levels of connection to Israel. I'm going to talk just couple more slides, and then I will try to bring this all together. So one of the things that we've been concerned about lately is that the debate, discussion, BDS movement, et cetera, are affecting young American views of Israel. And we wanted to find out how many people are affected. So we did a study. These are data from last spring. We're replicating it now in actually a better and larger study to find out how the situation has changed. And basically what most students report is that they hear anti-Semitic and anti-Israel comments all the time.
comments such as Israelis behave like Nazis are now part of the discourse on campuses. By the way, students are pretty good at telling us and identifying what's anti-Semitic and what's part of, if you will, normal political discourse. But the other thing that we found that was interesting is that most people, at least as of last March, April, most of the people, or half of our people, didn't even know what the BDS movement was about. And the bottom line is that the BDS movement, as of 9 months ago anyway, was concentrated on certain campuses. In some ways, there's lots of hysteria about it being spread all over the place. It happens on large public university campuses, basically where the administration is not willing to treat it as an educational problem, doesn't want to get involved in a political issue. So it's places like the University of California on the West Coast, some of the Midwest so-called Big Ten schools, the 14 Big Ten schools, Canadian universities, etc. A couple of other quick things. One of the things that we're now learning is that connection to Israel amongst those who, at least, who are applying to Birthright Israel is increasing. All of the concern, or much of the concern, about whether the BDS movement was having a negative effect, turning young people away from Israel, called the Beinart hypothesis, have not been borne out. So we don't see any demographic changes in who applies to Birthright, and there are 50,000 people a year from North America who apply to Birthright, 60,000 a year perhaps, including Canada. We don't see any demographic changes, but what we do see is year over year, an increase in the positive attitudes of people, or at least the positive sense of connection. And I'll just, I think this is my last word or number picture. One of the other things that we have found, and one of the concerns about Birthright, is whether or not Birthright changes people's political attitudes, whether or not Birthright is hasbara rather than chinuch. And one of the things that we find is that Birthright has its biggest impact, and not because it's hasbara, on those who come in most liberal, who also tend to be the people who have the least knowledge and understanding of Israel to start. It affects everybody. There's significant effects across the board, but particularly for people who come in, I don't want to use this expression, but I will, with an empty head, with not having a proper schemata to understand the situation here. By the way, we developed a test of Israel literacy, and one of the questions on it was, or we had a set of map questions, and at one point we had 50% of applicants to Birthright thinking that Tel Aviv was the West Bank. Mm-hmm. And if you are just an intelligent person looking at the map, it does look like it is the West Bank. But if you don't know that, of course, very hard to interpret much of the Chadashot. I want to end by saying, actually bringing one of my favorite, my Monadian, my friend, Professor Kellner is not here, but I'll refer to the Rambam. You know, part of being an intellectual is not just seeing things, but understanding the cause of things. And so, those of you who come this evening, I'll talk more about why I think Birthright has such a profound impact on people. I will say just right now that core to Birthright is the Mifgash, the encounter that they have with Yisraelim, who are of a similar age most of the time, because American college students are the largest group. Most of the time, it's with people who are serving in the IDF. And it is through this encounter of getting to know other people, feeling that you are part of something larger than yourself, feeling a connection to a group, that no amount of reading Tanakh, the pediatric version of Judaism that so many American, young Americans get, can do.
It is changing both the diasporan participants, and it is changing as well the Yisraelim who come into the program, many of whom say to us when they came into the program that they came in as soldiers, as fighters, as defenders, protectors of Medinat Yisrael. They are Yisraelim. They go out of the program feeling as Yehudim. They go out of the program feeling that they have a connection to someone other than or in addition to or part of something that is even larger. Thank you. Tudor Ba. כדי זה שנשמעתי, אני חשבתי לעצמי, האם יש תקדים בעולם היהודי שמיזם כל כך שאפתני וחשוב שנבדק על ידי כלים מדעיים תוך כדי תנועה. וזה באמת המצב ייחודי ומאוד מאוד מעניין לשמוע על זה לדעתי. הדובר הבא זה עמרי אשר מאוניברסיטת חיפה, יהדות מתורגמת, המחשבה העברית על יצירה הספרותית היהודית אמריקנית. שנים יש חלק של החוקרים, אני בין השאר, שטוענים שכאן בארץ, they don't get it, עד כמה זה חשוב היצירה הספרותית של היהודים האמריקנים. נראה אם הדובר יסכים עם המסקנה הזו או לא. שלום. אז בהרצאה הזאת אני אדבר על היחס לתרבותם ויצירתם הספרותית של יהודי אמריקה, כפי שהוא התגלה במחשבה הציבורית והאינטלקטואלית בארץ. מה חשבו אנשי הספרות, מיטב הוגנו בעניין. ולהרגשתי יכולים ללמוד מזה לא מעט גם על היחס הישראלי לקיום היהודי-אמריקאי בכלל. אז ההרצאה הזאת מבוססת על מחקר שמתייחס לתקופה רחבה יחסית, מסוף שנות ה-50 עד סוף שנות ה-80. מקוצר הזמן אני אציג דוגמאות מייצגות מהעשורים האלה, רשימות ביקורת, מסות פובליציסטיות ועוד, בקיצור מהשיח הספרותי. ואני אנסה להראות דפוס מסוים, די עקבי בעשורים האלה, שביטא ביחס לחיי הרוח היהודים באמריקה, הסתייגות ופטרונות. ועוד אני אטען שהוא נשען על אידיאולוגיה לשונית מסוימת שאני אתאר אותה בהמשך. אבל לפני כן אני אזכיר כרקע כמה מגמות שהתלכדו בתקופה הזאת ויצרו, למראית עין לפחות, קרקע פוריה דווקא להתקרבות תרבותית. הזדמנות להיפתחות ישראלית כלפי תרבות וספרות יהודי אמריקה. אז קודם כל, מסוף שנות ה-50, נוסף להתקרבות המדינית-פוליטית בין ישראל לארצות הברית, התרבות הישראלית עברה תהליך מואץ של אמריקניזציה. מצמיחת הפרסום, השתלבות הסופרמרקט, המכונית הפרטית בשוק, דרך שינויים בתוכניות ברדיו ועוד, פרקטיקות ואתוסים אמריקאים השתלבו בתרבות הישראלית וקנו באחיזה. כמו שכולנו יודעים, בעשורים הבאים האמריקניזציה רק תצבור תנופה, תתרחב לפוליטיקה, לתרבות, לכלכלה וכולי. באותם עשורים התרחש גם תהליך פנימי משמעותי בשיח הציבורי בישראל. כמו שהראו אניטה שפירא ואחרים, חלה התרחקות הדרגתית מעקרונות שלילת הגולה, בד בבד עם חיפוש מחודש אחר שורשים יהודיים לזהות ישראלית. בעצם היו לתהליך הזה ניצנים כבר בסוף העשור הראשון למדינה, כשמשרד החינוך הקים את הוועדה לתודעה יהודית ישראלית כדי לבחון את תוכנית הלימוד בבתי הספר, ולהוסיף לתכנים מהמסורת והדת היהודית. כמו שמעיד הדיון שנערך בכנסת לגבי התוכנית, הצעד הזה נתפס בין היתר כדרך לשמר ולחזק את הקשר בין ישראל ליהדות התפוצות. פן אחר של התופעה הזאת, בשנות ה-60, היה החיפוש של בני קיבוצים צעירים, כמו קבוצת סדמות, אחר נתיבים לזהות היהודית, כמו שאניטה שפירא מנסחת זאת, כנגד הרקנות החומרית שפשטה בקיבוצים. בהמשך, סופרי דור הפלמ"ח, כמו מתי מגד ודן בן אמוץ, ואפילו סופר כנעני כמו בנימין תמוז, השלימו מהלך של פיוס עם היהדות הגלותית. פנחס שדה, למשל, שבתחילת דרכו התריס נגד היהדות, התחיל לעסוק בה באינטנסיביות הולכת וגוברת. שלא לדבר על מחברים כמו אהרון אפלפלד, יהודה עמיחי, יורם קניוק ואחרים. במילים אחרות, חזרה ליהדות וחיפוש אחר מקורות השראה לזהות יהודית. אז על רקע המגמות האלה, האמריקניזציה של התרבות הישראלית, הדעיכה של שלילת הגולה והחיפוש אחר שורשים יהודיים, מה היה היחס לספרות ותרבות יהודי אמריקה, שעמדה בתור הזהב שלה ממש? מה היה היחס אליה כמקור השראה פוטנציאלי מתבקש ממש לזהות יהודית? אז נתחיל עם עדות מעניינת מהאנתולוגיה סופרים יהודיים בספרות העולם של אמיל פוינשטיין מ-1959, שהציגה לפני הקורא, אנתולוגיות זה דבר טוב כי
יש בו יומרה לייצג, הציג 15 מחברים יהודים שכתבו בשפות שאינן עברית. קודם כל, בין 15 הסופרים שיוצגו בקובץ, רק 3 היו אמריקאים. מעבר לזה, בהקדמתו לאנתולוגיה, ברוך קרו כותב, בחזוננו יבוא יום ולא יהיה סופר יהודי בלועזית שלא יראה לו חובה לתרגם יצירותיו לעברית, להשיב את הגזלה, כפי שכתב הרמב״ם למתרגמו. אז קרו מדבר על התרגום כהשבת אבדה, השבת גזלה, לבעליה המקוריים. הוא בעצם מנכס את התרגומים, את היצירות, אלה הקיימות ואלה העתידות לבוא, למפעל הלאומי הישראלי. הדברים האלה שבעצם בעקיפין מבטלים את הערך של טקסטים יהודיים לא עבריים, שאינם נטועים בסביבה הלאומית יהודית, מהדהדים את התפיסה של אחד העם כמה עשורים קודם לכן. על רקע מלחמת השפות ביישוב היהודי והמאבק ביידיש, אחד העם הכריז שמה שראוי להשתמר לדורות, ישתמר בתרגום עברי. וכל השאר השתכח ביחד עם הז'רגון והיה כלא היה. הבחירה של הסיפורים באנתולוגיה ושל הסופרים, גם היא מסגירה את הלך הרוח הלאומי של התקופה. ארתור קסטלר, בן הכט והרמן ווק מופיעים בה. סול בלו, ברנרד מלמוד, אייב קאן והנרי רות, החשובים יותר מבחינה ספרותית, לא. אז למה אלה ולא אלה? קסטלר חי בארץ ישראל בשנות ה-20, אהד את הציונות וכתב עליה מספר ספרים, והעובדה שהוא הסתייג ממנה אחרי קום המדינה מעומעמת מאוד בקובץ. הרמן ווק ביטא בפומבי את עמדותיו הציוניות, ביקר בישראל וכתב עליה, ובן הכט היה מהפעילים הציוניים הבולטים בארצות הברית בשנות ה-40 וה-50, ופעל להרים תרומות ליישוב ואחר כך למדינה. בקיצור, הקריטריון לבחירת הסופרים היהודים האמריקאים היה כנראה יותר אידיאולוגי מאשר ספרותי גרדה. מעניין לראות שהמחשבה העברית באותן השנים על תרגום בכיוון ההפוך של הספרות העברית לאנגלית ולשפות זרות, ביטאה גם היא את ההנחה על בחורתה התרבותית של ישראל על יהדות התפוצות. ב-1957, למשל, כתב המסעי ומבקר הספרות ישראל כהן את הדברים הבאים. רוב העם בגולה צפוי אלי התבוללות בתרבות עם הארץ. לפיכך, צורך הוא לתרגם בשבילו את מיטב היצירות העבריות שעלו ועולות בתחום הספרות היפה, ההגות והמדע, כדי שיתבשם מהן, ולו בלשונו הלועזית שבפיו. ובהכירו את אלה, תגבר בו הכרתו העצמית והלאומית, ויושקעו בנפשו יסודות רוחניים שנוצקו בבית היציקה הישראלי. על ידי כך, יתווסף בו חוסן יהודי ויוכל לעמוד בפני רוחות מנשבות. אז מהדברים של כהן משתמעת לא רק ההנחה על אי התכנותה של תרבות יהודית איתנה בתפוצות, אלא גם החשיבות המכרעת שהוא מייחס לעברית, לשפה העברית בכינונה של זהות יהודית, והעליונות שהוא מייחס לספרות יהודית שנכתבת בעברית. העמדה הזאת נרמזת גם מהתקווה שכהן מביע פה, שהמקור המתורגם יביא רבים לידי התערותה ויזרזם לילך אצל המקור עצמו. לשאוב ממנו בכלים שאינם שאולים, בכלים עבריים. אז התרגום מוצג אמנם כגשר בין הקהילות, אבל הגשר הזה מבטא היררכיה מסוימת. המונחים, מונחי ההגירה, הטעונים מבחינה אידיאולוגית, עלייה וירידה, רלוונטיים כאן גם להגירתם של טקסטים יהודיים, לא רק אנשים. הגשר הלשוני תרבותי של התרגומים יורד מישראל אל יהדות התפוצות או עולה מיהדות התפוצות אל ישראל ומשתמע מכך סדר היררכי ברור בין התרבויות היהודיות האלה. עדות נוספת, קצת יותר מחויכת, לאידיאולוגיה הלשונית הזאת, אנחנו מוצאים בשיחה בין סול בלו, בביקור הראשון שלו בארץ, עם עגנון, בשפתם המשותפת יידיש, ב-1960. אז בשיחה הזאת עגנון שאל את בלו, אם הוא תורגם כבר לעברית, ובלו הודה שלא. כדאי שתדאג לכך במהרה, עגנון עקץ אותו, כי מכל לשונות הגויים לא יישאר דבר. אז בלו שאל, ומה יעלה בגורלם של משוררים חסרי מזל כמו היינריך היינה? עגנון השיב, אל דאגה, היינה כבר תורגם היטב לעברית, הישרדותו מובטחת. אז הדברים האלה, גם אם נאמרו באירוניה שטיפוסית לעגנון, מהדהדים את המחשבה העברית בת הזמן. פגמיה של הספרות היהודית הנכתבת בתפוצות בכל הנוגע ליהודיות המגולמת בה, מקורם, לפחות חלקית, בשימוש של המחברים בלשון לעז, בשימוש שלהם בשפה שאינה עברית. עמדתם של ביאליק ואחד העם, בימי מלחמת השפות והמאבק העברי ביידיש, התגלגלה כאן ביחס הישראלי לכתיבה יהודית באנגלית. אצלנו רק העברית משמשת יסוד ושורש.
ואני קופץ, כל מה שנוצר בלשונות נוכריות, אין לו כל קיום אם לא נתרגמהו אחר כך לעברית. אז זה התגלגל ביחס לאנגלית. מה היה היחס לסול בלו כשהוא כן תורגם? אז זה משתנה מאוד, יש לא מעט ביקורות אוהדות, יש גם כמה ביקורות פחות אוהדות, אבל מה שברור מהרשימות של המבקרים הישראלים, זה שמדובר ביניהם תמיד ביותר מאשר סתם דיון ספרותי. היצירה נתפסת כנייר לקמוס, לבחון באמצעותו את סיכוייה של התרבות היהודית אמריקאית לשרוד ולשגשג. דוגמה אחת, זו הביקורת הבאה של יעקב רבי. על כמה יצירות של סופרים יהודים אמריקאים. בלי נתוניה תרבותית של ממש, נגזר עליהם להתנגש עם המציאות האכזרית של ארץ האפשרויות הבלתי מוגבלות, אמריקה. מה שנותר מן הבית היהודי הישן הוא מעט פולקלור קלוש, ללא שיעור קומה אנושי תרבותי. רווח והצלה לא יעמוד מבית ההורים החם, לא לסופרות היהודית אמריקאית ולא כל שכן לציבור היהודי אמריקאי. אז הנה לנו במשפט האחרון נקודה חשובה. הספרות נתפסת כמייצגת את הקיום היהודי האמריקאי בכלל, כמעידה עליו. במקרה הזה מעידה על קלישותו התרבותית, לדעת רבי. למעשה, גם כשהביקורת היא אוהדת, המתח בין ישראל ויהדות אמריקה לא נעלם. אז כך למשל חותם המבקר אלכסנדר ברזל את הביקורת הנלהבת שלו על הרומן הרצוג לסול בלו. בכאב הוא כותב, מדוע שאול בלו ודומיהם בכל הביקורת לפני כן הוא כתב סול. מדוע שאול בלו ודומיהם אינם באים הביתה למולדת האומה כדי לחשל את כלי הקרב הרעיוני ואת שריון הנשמה היהודית? אז העברות של שמו של סול בלו הוא ביטוי נוסף לאידיאולוגיה הלשונית שראינו קודם. הדרך לנכס יוצר יהודי אמריקאי למפעל הישראלי הלאומי עוברת דרך העברית. התייחסות בוטה יותר לספרות ולתרבות היהודית אמריקאית אנחנו מוצאים אצל הסופר והמתרגם הישראלי אמריקאי הלל הלקין. הלקין הוא מקרה מעניין, הוא עלה מארצות הברית לארץ ב-1970, התיישב בזיכרון יעקב, תרגם לאנגלית לעילה ולעילה סופרים עבריים, וכתב ב-1977 את הרומן הפולמוסי שלו, מכתבים לידיד יהודי באמריקה. הרומן בנוי כהתכתבות בין דמותו של הלקין, יהודי אמריקאי שעלה לארץ והשתקע בה, לבין יהודי שחי באמריקה. במסגרת ההתכתבות, הלקין מתפלמס עם בן שיחו המדומיין ומנסה לשכנע אותו לעלות ארצה. אז איך הלקין מתייחס לספרות היהודית האמריקאית בת הזמן? אותו חלק במכתבך שבו אתה מגלה אהדה לתפיסה מזוכיסטית מסוימת של הקיום היהודי, אשר הומצא על ידי אינטלקטואלים יהודים לא מעטים בתפוצות, נראה בעיניי המוטעה ביותר, ואני קופץ למטה ליחס לא לספרות. אז הספרות הזו, אם מותר לי להעיר, שברובה אינה אמריקנית במיוחד ואף לא יהודית במיוחד, ואף לא טובה במיוחד, אשר נגזרה עליה שכחה עמוקה יותר מזו שנגזרה על פילון, ואשר ממנה לא יצילוה גם אבות הכנסייה. אז המספר לא רק פוסל כאן את ערכה של הספרות היהודית האמריקאית עכשווית, אלא גם קושר, בואו נראה כאן, בדומה לדברים של עגנון על בלו, ולפניו ביאליק ואחד העם, בין אובדנה העתידי של הספרות הזאת לבין העובדה שנכתבה כחלק מתרבות לא יהודית. יותר מזה, הלקין גם מייחס לספרות הזאת מאפיינים נוצריים, ושולל ממנה בכך את האותנטיות היהודית שלה. הוא כותב עליה, אין ספק שנודף מכאן ריח, נודף כאן ריח של אגדה נוצרית מימי הביניים, יותר משהוא משקף את תחושנו הבריא כעם. עמדתו של הלקין מגיעה למיצוי הקיצוני ביותר שלה בפסקה הבאה, שבה הוא מטיל ספק בערכה היהודי של כל יצירה אינטלקטואלית של יהודי שיושב בגולה באשר היא. מה תועלת הפקנו אנו מכך? האם יוצרים כהיינה, פרוסט, באבל, בלו ומנדלשטם תרמו תרומה כלשהי ליצירת ספרות מודרנית שאנו רשאים לראותה כשלנו? אהיה מופתע אם תצליח להצביע על איזשהו יוצר מן הענקים האינטלקטואליים שצמחו בגולה שעסק בתחום מחשבה יהודי מובהק. אז התפיסה הזאת שמטילה ספק בערכה של כל יצירה יהודית אינטלקטואלית שנכתבה מחוץ לישראל, מעידה שהפיקפוק ביחס לאותנטיות של הספרות היהודית האמריקאית לא פג בשנות ה-70. כשאנחנו מתקדמים לשנות ה-80, השיח ממשיך להיעשות פחות פנימי, כמו הספר הזה, ויותר חלק מדיאלוג אינטלקטואלי עם יהודי אמריקה, אבל מה שנאמר בו, התמונה לא משתנה במיוחד. אז בהרצאה של עמוס עוז, בכנס בסן פרנסיסקו, למשל, עוז מדמה את החיים היהודיים באמריקה למוזיאון, בניגוד לדרמה בשידור חי שהיא ישראל.
במוזיאון, שהוא יהדות אמריקה לפי עוז, משגיחים על המוצגים, מנקים טוב טוב את חלונות הזכוכית ודואגים להעביר את מפתחות המוזיאון מדור לדור. ועם זאת, אין סיכוי שיתחולל בו שינוי, והוא ודאי ובטוח כמוות עצמו. כמוות עצמו. יתרה מזאת, הסיכויים של סופר יהודי עתידי באמריקה תלויים, לפי עוז, בחוויה מעצבת בים המלח, בדוד שגר בירושלים, ובקיצור, הוא תלוי בזיקה כלשהי לדרמה בשידור חי של ישראל. שאלמלא כן, עוז חותם את הטיעון שלו, הוא יהיה פוקנר הבא ולא קפקא הבא, כלומר, סופר אמריקאי ולא סופר יהודי מובהק. על רקע הסכנה הזאת שהוא סופה לחיים היהודים באמריקה להפך סופית למוזיאון, עוז מציג בסיום, בסיום דבריו שתי הצעות ליהודי אמריקה. ההצעה הראשונה, אולי לא מפתיע, היא לעלות לארץ למקום שבו יש קולקטיביות יהודית אמיתית. האפשרות השנייה היא שיהודי אמריקה ילמדו עברית, כדי שלכל הפחות יוכלו לעקוב אחר ההתרחשויות ללא אוזניות. אז מהמשפט האחרון משתמע בעצם שהתרבות הישראלית העברית היא טקסט המקור היהודי. ובלי העברית יש ליהודי אמריקה כרגע גישה לטקסט הזה בתרגום בלבד. מכאן שיכולתם לצרוך את טקסט המקור, הישראליות, את תרבות המקור, מוגבלת וחלקית. הדברים האלה מזכירים לנו דברים מוכרים של אלף בית יהושע על חלקיותם של יהודי אמריקה, אני לא מביא אותם כי הם יותר מוכרים. יחסו של עוז לתרבות ולספרות היהודית אמריקאית מגיע למיצוי בטענה הסוגרת את דבריו שאם יהודי אמריקה לא רוצים להפך למוזיאון יפה להפליא אך חלילה ריק מאדם, עליהם להכיר בקדימותה של ישראל ובנחיצותה המכרעת לעתידם הקולקטיבי. אז עוד מקום שבו שדה הספרות הישראלי ביטא פטרונות כלפי תרבות יהודי אמריקה, כמו שהראה מתיו סילבר, היה בייצוג יהודים אמריקאים ביצירות עצמן. אז אני אביא דוגמה משלימה מרומן של דוד שחר, סוכן עוד מלכותו, שתחזק את הדברים של סילבר. אז בפרק הרלוונטי ברומן, המספר הישראלי, חייל בימי מלחמת יום כיפור, מקבל הוראה להתלוות להוגה והסופר היהודי אמריקאי אייבי דריזל, בן דמותו של אלי ויזל, שמוזמן לארץ על ידי משרד החוץ, כדי שיראה את המלחמה ויציג את ישראל בצורה טובה באמריקה. עכשיו, בלא מעט עמודים, דוד שחר מציג את אלי ויזל מאנשי הרוח והסמלים הגדולים ביותר של יהדות אמריקה, באור שלילי במיוחד. איש נפוח, רודף בצע, מפונק ולא מוסרי. אני אציג את זה די בקצרה, אתם יודעים מה, אני אדלג על זה ונראה מה הפואנטה של דוד שחר אומר, איך לגייס למעננו את אייבי דריזל, מנהיג רוחני אשר כזה עולה הרבה כסף, וקופת משרד החוץ ריקה. בעד הרצאה אחת, אם הוא נאות לה, דורש אייבי דריזל לא פחות מ$3,000. וככל שנושא ההרצאה מוסרי יותר ודורש מאמץ רוחני עליון יותר, כן עולה המחיר. מה קרה לזה בתרגום? לאנגלית זה הושמט. ללא ידיעת המתרגמת והסופר אגב. והשם אייבי דריזל שונה לג'ולס לוי כדי להמאם את הזיהוי ומקשה על הזיהוי שלו. לענייננו, אייבי דריזל, סמל רוחני ליהדות אמריקה ותרבותה, מוצג בצורה שלילית ביותר כשטחי וערכני. אז אני אסכם את ההרצאה בדברים ממסה של חוקר הספרות גרשון שקד מ-1988 על תרבות יהודי אמריקה. יש בהם סיכום מפורש של דברים שראינו אצל הלקין, אצל ישראל כהן, אצל עמוס עוז ואחרים. שקד מדמה את המרכז היהודי בניו יורק לאלכסנדריה ההלניסטית, שקהילתה היהודית נשענה בצורה מוחלטת על תרגום המקורות היהודיים. לכאורה הוא נמנע מלשפוט את זה, אבל בעצם ההנחה המובלעת שלו היא ביקורתית, והביקורתיות הזאת נשענת על האידיאולוגיה הלשונית שראינו לכל אורך הדרך במחשבה העברית. כך למשל, כשהוא משווה בין התרבות היהודית אמריקאית לתרבות החילונית הארץ ישראלית, הוא מדגיש, הגלגול הישראלי הוא כולו עברית וספוג מקורות לשוניים ותרבותיים פנימיים, וזה האמריקאי כולו אנגלית ומנסה להתאים עצמו לסביבה החברתית של תרבות אחרת. הוא מביע ספקות גם לגבי הלימוד והמחקר האקדמי של היסטוריה וספרות יהודית, והוא קושר את זה לשאלת הלשון. למשל, הוא כותב, הוויתור הלשוני מפחית את הסיכוי הסביר להתפתחותם של חוקרים, ובהמשך אפילו כותב את הדברים החריפים הבאים, אובדן המשמעות של המקורות העבריים הוא שמעניק לקתדראות החדשות לחקר היהדות את מהותן. הוא בעצם מצמצם את כלל הווייתם של מדעי היהדות באקדמיה האמריקאית להקשר הלשוני הצר של אי ידיעת העברית. אז מה המקור לדפוס השולט הזה ביחס לתרבות יהודי אמריקה? אז יש כמה הסברים משניים אפשריים, למשל היחס השלילי לתרבות האמריקאית בכלל כהמונית, צרכנית וכולי, אבל נדמה לי שההסבר המרכזי נעוץ בתפיסתם של שני המרכזים היהודיים הגדולים כמצויים בתחרות זו עם זו, זה עם זה.
מהבחינה הזאת, היחס לתרבות יהודי אמריקה היה קרוב פחות לחזונו של יוסף אגסי, שהתקיים שיתוף פעולה יוצר בין ישראל ויהודי האומות בענייני תרבות יהודית, וקרוב יותר לתיאורו של הסוציולוג אליעזר בן רפאל, שאוכלוסיות יהודיות ברחבי העולם נאבקות על סטטוס ודומיננטיות בעולם היהודי בכללותו. זה לא בא לשלול את קיומה של סולידריות בין הקבוצות, אלא רק להצביע על הניסיון להשיג את הבחורה התרבותית. מנקודת המבט של המרכז הישראלי, החיים היהודים באמריקה במחצית השנייה של המאה ה-20 העמידו את התחרות הקשה ביותר בין התפוצות. לא רק מבחינת הביטחון האישי, הרווחה הכלכלית ואפילו היתרונות האתיים שמחברים אחדים ייחסו להם, למרות שגם להיבטים כאלה יש בטח ביטוי עקיף בשיח הספרותי, אלא גם בנוגע לשאלת שורשיה הרוחניים תרבותיים של הזהות היהודית. במאמר מוסגר, הגישה ביהדות אמריקה כלפי ישראל הייתה שונה לגמרי. כבר בשנים לפני ששת הימים ובטח שאחריה, תהליך הציוניזציה סחף אחריו את יהדות אמריקה. מה שמצא ביטוי מוחשי גם בשדה הספרות והתרבות. אז אני אתן דוגמה אחת בלבד. בעשור אחרי מלחמת ששת הימים, ההוצאה היהודית The Jewish Publication Society פרסמה יותר ספרים על ישראל מאשר על החיים היהודים באמריקה עצמה. כמו שג'ונתן סרנה מראה, המספר הזה עלה על מספר הספרים שפורסמו על כל ההיסטוריה היהודית העתיקה, ימי ביניימית והחדשה גם יחד. בהרצאה הזאת ניסיתי להראות שהיחס מהמחשבה העברית כלפי תרבות והיצירה הספרותית היהודית אמריקאית היה שונה לגמרי. אחרי קום המדינה, המחשבה העברית ציונית לא הייתה מאוימת עוד מהתפוצה האירופית שנכחדה ולא התחרתה בה. לא פלא אפוא שיכולה הייתה לחול, כמו שענית שפירה מראה, התפתחות הדרגתית להיסטוריה ולמחשבה היהודית בעברה האירופי. אל התרבות היהודית אמריקאית לעומת זאת היה קשה יותר להפשיר. בעוד יהדות אמריקה התקרבה לישראל, ולמרות התרומה הגדולה של יהודי אמריקה בעשורים האלה למחשבה היהודית, וכמו שראינו בכל הכנס הזה להמשך הקיום הישראלי, השיח הספרותי העברי נשאר במידה רבה מסויג, ולא ראה תוקף רב בהוויה היהודית אמריקאית. הוחמצה ההזדמנות לזהות ביצירתה הספרותית מקור השראה לזהות יהודית, ולא הענק לתפקיד של ממש בחיי הרוח בישראל. אז למדנו שבתוכנית רודרמן שהחלטנו לתרגם את אייב קאן לעברית, אנחנו לא פעלנו כציונים טובים, לפחות על פי הסטנדרטים של שנות ה-60. הדובר הבא זה דניאל שיפמן מאוניברסיטת אריאל, השפעת יועצים כלכליים אמריקאים על המדיניות הכלכלית בישראל 1953-85. אפשר לחבר את ההרצאה לדיון המעניין שהיה בבוקר, שהאם מעורבות אמריקנית ביישוב או במדינה עוררת ציפיות לגישה יותר מקצועית למומחיות. תודה רבה. הרצאה זו מבוססת על ספר שאני כותב עם וורן יונג וירון זליכה. אנו מתעדים את פעילותם והשפעתם של ארבעה כלכלנים יהודים אמריקאים שיעצו לממשלות ישראל. אבא לרנר, ששהה בישראל בין 53 ל-56, והיה חבר הלשכה לייעוץ כלכלי ויועץ לשר האוצר אשכול. מילטון פרידמן, שהוזמן לייעץ לממשלת בגין החדשה מיד לאחר המהפך. הרברט סטיין וסטנלי פישר, שהשתתפו בגיבוש תוכנית הייצוב ב-85 כנציגיו של שר החוץ האמריקני ג'ורג' שולץ. התיעוד שלנו מתבסס על מקורות מגוונים, כולל חומר ארכיוני מהארץ ומחול, קטעי תקשורת, אודיו, וידאו ורעיונות אישיים. זה אבא לרנר בזמן שהוא טוב בארץ. אבא פתחיה לרנר נולד ברוסיה הצארית, גדל ולמד באנגליה והיגר לארצות הברית בשנת 37. הוא היה מהתיאורטיקנים הכלכליים הבולטים של המאה ה-20. כאיש שמאל מתון, שימו לב, בזמן תקופת מפאי, כאיש שמאל מתון וחסיד של הכלכלן הבריטי המפורסם ג'ון מיינרד קיינס, הוא דגל בתעסוקה מלאה ללא אינפלציה והתערבות ממשלתית לתיקון מגרעותיה של כלכלת השוק. הוא הגיע לישראל בשנת 53 כחבר הלשכה לייעוץ כלכלי, גוף חדש בראשותו של הכלכלן היהודי אמריקאי אסקר גאס, שמומן על ידי האום וממשלת ישראל. עם התפרקותה של הלשכה בסוף שנת 55 עבר לרנר ללשכתו של שר האוצר לוי אשכול. בתחילת שנת 54 המליץ לרנר על שינויים מרחיקי לכת בטיוטת חוק בנק ישראל, אשר נוסחה על ידי דוד הורוביץ.
שהיה עתיד להתמנות כנגיד מייסד של בנק ישראל. ללרנר היו שלוש השגות עיקריות. מספר אחד, התותה מעניקה לנגיד סמכות מופרזת. כאלטרנטיבה המליץ לרנר להקים ועדה מוניטרית בת חמישה חברים, שלושה בכירים בבנק ישראל ועוד שני נציגי ציבור. כמו שאומרים באנגלית, sounds familiar? זה דומה להפליא למה שהכניס סטנלי פישר ב-2010, הוועדה המוניטרית הנוכחית. ב', לרנר המליץ להוציא את הפיקוח על הבנקים מבנק ישראל ולהפקיד את ניהול יתרות מטבע החוץ בידי האוצר, כאשר הורוביץ רצה שהכל יהיה בבנק ישראל. הורוביץ ייצב את בנק ישראל כמוסד שיקדם את מדיניות האשראי המוכוון של הממשלה. כלומר, הממשלה מחליטה למי ילוו הבנקים ובאיזה תנאים. כלומר, בנק ישראל יספק הגנה מתחרות לבנקים שישתפו פעולה עם תוכנית האשראי הממשלתית, ויפעיל פיקוח נוקשה כלפי אותם בנקים שחס וחלילה יסרבו לשתף פעולה, כביכול כדי להגן על כספי המפקידים. לרנר חשש מאוד מהשלכותיה של גישה זו. הוא המליץ להמיר את האשראי המוכוון בסובסידיות שונות, בסובסידיות ישירות למגזרים מועדפים. זאת אומרת, תסבסדו אותם ישירות. אתם רוצים לקדם את ענף המלט, שהממשלה תסבסד, אבל בלי המשחקים עם האשראי. וגם לייסד ביטוח פקדונות כנהוג בארצות הברית. לסיכום, לרנר דרש לשקול מחדש את החוק ולהביא מחוץ לארץ מומחה לבנקאות מרכזית לצורך התייעצויות ודיונים. דבריו של לרנר יצרו עימות חריף בין לרנר וגס להורוביץ. הורוביץ סירב בתוקף לדחות את תהליך החקיקה. הוא טען שלרנר וגס אינם בקיאים בסוגיות הרלוונטיות, ושהטיוטה שלו אושרה על ידי מומחים בינלאומיים. בסופו של דבר, אישרו הממשלה והכנסת את טיוטת הורוביץ, ובנק ישראל פתח את שעריו בדצמבר 54. יש להעיר שלרנר צדק. כפי שהראה החוקר אריה קרמפף, בנק ישראל אכן ניהל את האשראי המוכוון ופעל בצורה יזומה כדי לצמצם את התחרות בבנקים. היום אנחנו חשים את זה על בשרנו. לרנר גם משתתף במאבק הציבורי לריסון השכר. מנובמבר 55 ועד ינואר 56 התנהל פומוס חריף בנושא השכר. שתי שאלות עמדו במרכז הפומוס. א', האם להעלות את שכר הבסיס או להמשיך את הקפאת השכר של אשכול? ב', האם להעלות את השכר של אקדמאים ומנהלים כפי שהובטח בספטמבר 55 על ידי ממשלת המעבר של משה שרת? קצת רקע. בספטמבר 55 אימצה ממשלת המעבר של שרת את מסקנות ועדת גורי והתחייבה להעלות את שכרם של עובדי ממשלה אקדמיים בעלות תקציבית של 5 מיליון לירות. אשכול התנגד, אך היה בדעת מיעוט. לאחר כינון ממשלת בן גוריון החדשה, תבעו מנהיגי ההסתדרות ומפלגות הקואליציה, אחדות העבודה ומפ"ם, להעלות את שכר הבסיס. העובדים האקדמיים דרשו את יישום ההתחייבות של שרת, והמפלגה הפרוגרסיבית גיבתה אותם ואימה לפרוש מהקואליציה אם לא תיענה הדרישה הזו. אבל המצב הביטחוני טרף את הקלפים. בסוף ספטמבר 55 הכריז נאצר על עסקת הנשק בין מצרים לצ'כיה, מה שיצר תחושה של מצב חירום ביטחוני. אשכול ובן גוריון אמרו, זה הזמן להידוק חגורות. נקפיא את השכר. שכר הבסיס יוקפא, וההתחייבות כלפי האקדמיים לא תיושם עכשיו אלא לאחר זמן. אשכול טען שהעלאת שכר הבסיס היא הונאה שרק תזיק לעובדים, והוא כינה את רעיון ההעלאה המתנה הכי גדולה שאנו יכולים להעניק לעבד אל-נאצר. לרנר, יועצו של אשכול, הסכים שאין להעלות את שכר הבסיס. הוא גם כינה את רעיון ההעלאה הונאה,
וטען שמדובר בצעד אינפלציוני שיפגע בצמיחה ויגרום נזק לעובדים בטווח הארוך על ידי כרסום כוח הקנייה של שכרם. בשלב זה שתק לרנר בנושא האקדמיים. תכף נראה מה הוא חשב. לרנר הצטרף לקמפיין הציבורי של אשכול נגד העלאת שכר הבסיס, הופיע בפני הפורום הכלכלי של מפאי ואפילו הרחיק לכת והמליץ להפחית את שכר הבסיס ולבטל את מנגנון תוספת היוקר. בדצמבר של אותה שנה השתתף לרנר במגעים בין הממשלה להסתדרות במטרה להגיע לנוסחת פשרה בנושא שכר הבסיס. בינואר 56 הכריע מרכז מפאי בסוגיה ברוב גדול בעד העלאת שכר כללית, אם כי מדורגת ומוגבלת. לפי חישוביו של לרנר, שיעור ההעלאה היה בין 4% ל-8%. עכשיו, מה עושה לרנר? פונה ישירות לציבור, צעד בלתי קונבנציונלי בעליל. במכתב פתוח הסביר לרנר שהעלאת שכר הבסיס תוביל אך ורק לאינפלציה. עם זאת, הוא תמך ביישום התחייבותו של שרת לעובדים האקדמיים, בניגוד לעמדת אשכול. לרנר טען שהעלאת שכר הבסיס תואמת את האסטרטגיה של לא אחר מאשר לנין, שזמם להרוס את הקפיטליזם מבפנים על ידי ערעור יציבות המטבע. הוא האשים את חברי מרכז מפאי בפחדנות מהשמאל הרדיקלי, אשר מתנהג כאופוזיציה בלתי אחראית בתוך הקואליציה. לדבריו, רק הציבור יוכל למנוע את המשגה החמור הזה. לרנר קרא לציבור, ציטוט, הרימו את שפופרת הטלפון למזכיר האיגוד המקצועי שלכם או למנהיג מפלגתכם וגם לשר האוצר, כי כדי למנוע אינפלציה מוכנים אתם לשתף פעולה בדחיית כל העלאת שכר, אך אינכם מוכנים להיות מופלים לרעה אם כל השכר יועלה. זאת אומרת, אני לא אהיה פרייר. זה לרנר לא דרש. אם מספר די גדול יעשה זאת היום, ייתכן כי עוד אפשר לעצור את תהליך האינפלציה. בתקופה דרשו אנשי אחדות העבודה לפטר את לרנר. אשכול דחה דרישה זו, אך הסתייג מביטוייו החריפים של לרנר. כמה אנשים נענו לפנייה? כ-100 איש. לפי התקשורת, גם רחל ינאית בן צבי הייתה מהתומכים. לקראת חזרתו לארצות הברית באוגוסט 56 פנה לרנר לציבור בשנית והוא קרא לציבור להביע את נכונותו לביצוע מדיניות אנטי-אינפלציונית כואבת אך הכרחית. לטענתו בן גוריון ואשכול יודעים בדיוק מה לעשות אך הם צריכים את הגיבוי הציבורי הנדרש כדי לפעול. לרנר ביקש שכל אזרח ישלח מכתב לארבעה מקורבים ולשר האוצר כדלהלן: אני בעד ביטול מנגנון תוספת היוקר שרק גורם אינפלציה והרס. אני בעד פיטורי עובדים לצורך התייעלות. זה רדיקלי עבור איש שמאל בתקופה הזו. אני מסכים למהלכים אלו בתנאי שאני וציבור העובדים לא נצא פריירים. זה הניסוח שלי. לרנר עזב את הארץ וכנראה שלא הצליח להשפיע על העניין הזה. נעבור למילטון פרידמן. אני מניח שכולכם מכירים אותו במידה מסוימת. נתאר בקצרה מי הוא היה ונקדים. למרות מעמדו הרם של פרידמן וההד הציבורי הנרחב שיצר ביקורו בארץ, טרם נכתב מחקר אקדמי על הקשר בין פרידמן לבין מדיניותה הכלכלית של ממשלת בגין הראשונה. אנו חושפים לראשונה את הסיפור האמיתי. נכון. נפתח בעובדות היסוד, אני מגיע לזה. פרידמן יעץ לממשלת בגין הראשונה ביולי 77. הממשלה הכריזה על מהפך כלכלי באוקטובר 77. ממשלת בגין הראשונה נכשלה כישלון חרוץ בתחום הכלכלי. ועכשיו לסיפור המלא. 5 ימים לאחר המהפך הכריז שר האוצר המיועד שמחה ארליך שפרידמן ייעץ לממשלה החדשה. פרידמן כבר תכנן לבקר באוניברסיטה העברית כדי לקבל דוקטורט לשם כבוד, ובליכוד החליטו לנצל את הביקור. קצת רקע, פרידמן היה חתן פרס נובל לכלכלה בשנת 1976, ללא ספק מגדולי הכלכלנים במאה ה-20, והמנהיג הבלתי מעורער של חסידי השוק החופשי בארצות הברית ובעולם. הוא הגיע לשיא השפעתו הציבורית החל משנת 79,
עם עלייתם לשלטון של תאצ'ר בבריטניה ורייגן בארצות הברית. פרידמן היה שנוי במחלוקת. דעותיו היו סדין אדום עבור תנועת העבודה העולמית, במיוחד לאחר שנפגש ב-75 עם הרודן הצ'יליאני אוגוסטו פינושה. עוד לפני שנחת בארץ, הספיק פרידמן להסתבך עם אמירות פומביות לא מוצלחות. ב-24 למאי, בעיצומו של קמפיין הבחירות להסתדרות, שפרידמן לא ידע עליה, אמר פרידמן לדבר ולידיעות אחרונות שיש להעלות את שיעור האבטלה בישראל. תראיין לשני עיתונים, הנימוקים שלו היו אחרים. בכל עיתון נימוק אחר, משהו מאוד מבלבל. פרידמן היה אלוף התקשורת עם הציבור, וכאן הוא לא כל כך הצליח. בחירי המערך מיהרו לתקוף את פרידמן ואת הליכוד, מה שהכריח את בגין ואת ארליך להתנער מדעותיו. פרידמן הגיע לישראל ב-3 ליולי, לשישה ימים. מיד לאחר שנחת, ריכך פרידמן את תמיכתו בעלת שיעור האבטלה. הוא אמר לכתבים שקדמו את פניו בלוד שהוא לא מעודד אבטלה, אלא שהפחתת שיעור האינפלציה כוחה לעיתים בעליית שיעור האבטלה. במהלך שהותו בארץ נפגש פרידמן בין היתר עם בגין, ארליך וחברי ועדת הכספים של הכנסת. הוא הציע שורה של רפורמות שוק חופשי, עוד מעט נראה, וב-17 ליולי, כאשר בגין שהה בארצות הברית לקראת פגישתו הראשונה עם הנשיא קרטר, העביר ארליך בכנסת קיצוצים בביטחון ובסובסידיות. ארליך הסביר שחשוב להדק את החגורה כדי להרשים את ממשל קרטר והעם האמריקני לקראת בקשת הסיוע השנתית של ישראל. פרידמן הגיב בחיוב אך ציין שהוא לא הציע את הצעדים האלו. ועכשיו לאג'נדה של פרידמן. פרידמן רצה לחתור לאפס אינפלציה תוך 3-4 שנים, לנייד את הלירה, הלירה הייתה אז בפיחות זוחל, לא ניכנס לכל הפרטים, ניוד הלירה וביטול מיידי של הפיקוח על מטבע חוץ. אתם זוכרים את הסיפור עם חשבון הדולרים של רבין? אין, אז אנחנו נראה שאין לנו זמן להיכנס לזה, אבל בגין וארליך, בגין, ארליך ופלומין, סגן שר האוצר דאז, כולם הצטערו על מה שקרה לרבין ושהדבר הזה הוא עבירה על החוק, רצו להכניס את זה אל תוך המסגרת החוקית. אוקיי, אז פרידמן הציע רפורמה יסודית בפיקוח על הבנקים שבשילוב הרפורמות האחרות תהפוך את ישראל למרכז פיננסי בינלאומי. הוא גם דגל בביטול עיוותים שונים בתחומי העבודה, הנדל"ן, המיסוי וההון. וכמו לרנר המליץ פרידמן על ביטול האשראי המוכוון, שעוד היה איתנו, וביטול המגבלות על פיטורי עובדים. טוב, אז ב-28 לאוקטובר 77 הכריזה הממשלה על רפורמה מאוד מאוד מקיפה, ולא נחזור על כל הפרטים. רק נציין שהמהפך הכלכלי כפי שכונה היה כישלון. תוך פחות משנתיים האינפלציה געתה מאוד, הרפורמה בוטלה למעשה וארליך נאלץ להתפטר. האם פרידמן היה אחראי לזה? באמת לא. בדקנו את העובדות ההיסטוריות, הוא לא היה אחראי בגלל שלא שיתפו אותו בכלל בתוכניות. ארליך שמר על סודיות מוחלטת. חלק מהדברים היו מהמצע של הליברלים בשנות ה-50, ובגין דגל בהם שנות ה-50. קרן המטבע היה מאוד מאוד מעורב פה, ללא ידיעתו של פרידמן, ובאמת השפיע. ויש דברים שבוצעו שנגדו את האידיאולוגיה של פרידמן. אז פרידמן לא באמת אשם, ונעבור לסטיין ופישר ב-85. אני מציע שנדבר על כך בזמן שהוקצה לשאלות. התרשים מדבר בעד עצמו. בסוף 83 שולץ שר החוץ של ארצות הברית ממנה את סטיין ופישר להיות יועציו לענייני כלכלת ישראל. מדוע? כי המצב לא טוב
והוא מבין שזה יכול לפגוע באינטרסים של ארצות הברית. ואחרי דשדושים ודיבורים, בגלל הבחירות כאן, אז יש ממשלת אחדות, פרס מגיע לוושינגטון באוקטובר 84 ומבקש עוד כסף. ואז רייגן מכריז שהוא מקים קבוצה של פיתוח כלכלי, קבוצת הפיתוח הכלכלי המשותפת, פורום לדו-שיח בין ארצות הברית לישראל עם פקידים וכלכלנים. סטיין ופישר מצטרפים לגוף הזה. פישר כבר חושב שצריך תוכנית מקיפה ומהירה, ואת התרופות המרות צריך ליטול בבת אחת, כך פישר עם עמיתו הישראלי ברונו. ואז הישראלים לא מתקדמים, יש בעיות, ואז כן, במרץ שולץ הולך את סטיין ופישר לישראל והם מנסחים מסמך. מה יש במסמך? בעצם זה די זהה למה שאימצו כאן ביולי של 85, תוכנית הייצוב המפורסמת. 80%, 85% זהה. אז בקצרה נזכור את האירועים. במאי סטיין ופישר ראו שיש סחבת והם אמרו שצריך התניה. כן? הסיוע לא יגיע אם ישראל לא תעשה מה שדרוש. זאת אומרת, חיתוך אמיתי בגרון התקציבי, הפסקת הדפסת הכסף, משהו רציני, לא עסקאות החבילה שלא הצליחו עד כה. פישר וסטיין רצו התניה, שולץ לא כל כך רצה לדבר בסגנון כזה, אבל הוא אמר, תגידו שאני אהיה מאוד מאוכזב אם תעבירו, אם תקבלו את הסיוע בלי להעביר את התוכנית. ואז ביוני דברים מתחילים לזוז. פישר מציע להקים צוות מיוחד. שמעון פרס פונה לעמנואל שרון, מנכ"ל האוצר, ואומר בעברית, את מי נמנה לצוות? פישר אמר, זה הניסוח שלי, ירד האסימון לישראלים, סוף סוף הם רציניים. ואז הישראלים התנהלו כמעט לבד, והסוף ידוע. אז בקיצור, תוכנית הייצוב הייתה די זהה לתוכנית המקורית של סטיין ופישר. ואנחנו צריכים עכשיו לסכם מה קרה עם סטיין ופישר ולסכם את המאמר באופן כללי. מה שקרה פה עם סטיין ופישר שהישראלים נקטו סחבת במשך שנה וחצי. בשביל מה? הכתובת הייתה על הקיר, המצב היה רע, למה לא לייצב את המשק כבר? נכון, זה לא קל. אז התשובה היא שרק ביוני 85 הבינו הפוליטיקאים שהמצב ממש ממש קריטי. יתרות מטבע החוץ דעכו, עזלו, והגיעו לחודשיים של ייבוא הכרחי, כאשר הקו האדום היה שלושה חודשים, ואז הבינו הפוליטיקאים, אין מה לעשות, צריך לקפוץ למים. וכפי ששטיין זכר אחר כך, נקרא את זה באנגלית, our consultations were not the only or the main force leading to action. Events were compelling it. אז סטיין ופישר הצליחו איפה שלרנר ופרידמן נכשלו, אבל רק בגלל שהפוליטיקאים חשו שיש כאן משבר קיומי. לסיכום, ממשלות ישראל לא כל כך אוהבות לשמוע את העצות של יועצים זרים. הם לא מיישמים את העצות האלו. אלא אם כן יש משבר, כפי שראינו במקרה של סטיין ופישר. עם זאת, היועצים הזרים האמריקאים יהודים השפיעו על השיח הישראלי דרך הופעותיהם בתקשורת, הרצאות לציבור הרחב ופעילותם הציבורית של תלמידיהם הישראלים. תודה רבה. לא רוצה לגנוב עוד שנייה מהזמן של קימי, לתת לו את 20 דקות. קימי קפלן מבר אילן, חרדים פה, חרדים שם, מרחבים שונים ויחסים מורכבים. Without further ado. תודה רבה, אני צריך להתנצל שאין לי מצגת, אני נאמן לנחקריי, לא תעשה לך פסל וכל תמונה. באביב 1996, יום נאה לפני פסח, שוטטתי בשכונת שערי חסד בירושלים, ונקלעתי לשמחתי לעימות בין שני שכנים, אחד יהודי ותיק, איש שערי חסד מזה כמה דורות, ושכנו הצעיר ממנו אמריקאי.
חרדי. והוויכוח התחיל בזה שהאמריקאי הצעיר, אין לי ברירה אלא לומר את זה ביידיש, לא יעזור שום דבר, כאן שום תרגום לא יעבוד, פנה לשכנו הזקן וקרא לו אויס גריזן ממזר, והוא קיבל בחזרה אויס גקליבן ממזר. והסצנה של הקללות הזאת הביא אותי להתחיל לחשוב על מה מתרחש בעצם בין חרדים ישראלים לחרדים אמריקנים. ואני, מה שאני אנסה לעשות להצביע עליו הזמן שיש לי זה על המורכבות, בעיקר על המורכבות, שלפעמים אנחנו לא כך רואים אותה. שורה של היבטים והשפעות של החברה והתרבות האמריקנים על חברת הרוב הישראלית לגווניה, נכתב לא מעט, צרכנות, פוליטיקה ושורה של תחומים אחרים. על רבדי המפגשים בין החרדים האמריקנים לבין חרדים ישראלים נכתב מעט מאוד וברזולוציות מאוד כלליות. אני אנסה להתמקד בעשורים האחרונים ולהעיר אולי על כמה מאותן השפעות, אותם השפעות והיבטים, ובעיקר על המורכבות, מורכבות שסם היילמן בספר שלו על החרדים המוכר והידוע עוד בזמנו הגדיר אותה מאוד יפה בציטטה שהוא מביא מאחד מנחקריו, משפט קצר אחד שבו אותו ישראלי חרדי שהוא הולך לזירות חרדיות שונות ודוגם את החברה החרדית בישראל, ואותו חרדי שהוא פוגש אותו תוך כדי השיחה ביניהם אומר לו, אני אומר את זה בלשוני שלי בתרגום חופשי, החרדים האמריקאים לא בדיוק אותנטיים, זה סוג של מוטציה של חרדיות, הם לא הדבר האמיתי, אנחנו הדבר האמיתי. ואני מוסיף גם מוטציה כמובן שהיא חיונית מאחר שהיא תורמת כסף. יש כאן סוג של יחסי אהבה שנאה שאני חושב שהם מאוד מעניינים ומאוד יפים, אפשר לראות אותם בהרבה מאוד מקומות, אפשר גם לראות אותם חוץ מהחברה החרדית. אני, חבריי האקדמיים שנמצאים כאן, ודאי אנשי מדעי היהדות ותולדות ישראל למיניהם, יודעים היטב את יחסי האהבה שנאה המרתקים שיש בין האקדמיה הישראלית בהקשר הזה לאמריקאים. לא ארחיב דברים, אבל הדברים מתועדים ולא מהיום ולא מאתמול. אז ברשותכם כמה הערות רקע קצרות מאוד. דבר ראשון, באופן כללי זה נכון לחרדים באשר הם, חרדים זה שם משפחה, זה לא שם פרטי, זה חשוב כאן כמו שזה חשוב בכל דבר אחר. זה לא ממצא מרעיש, לקח למחקר לא מעט שנים לנסח אותו, אבל להבין שבאמת אנחנו מתעסקים עם חברה שהיא פסיפס מאוד מאוד מורכב, עם הרבה מאוד זרמים, קבוצות, תת קבוצות, והרזולוציה של המצלמה בדברים מסוימים עשויה להיות קריטית ומכריעה. אני אנסה להראות את זה בכמה נקודות ככל שהזמן יותיר לי. נקודת מוצא שנייה שאני מניח שאולי היא מובנת מאליה ובכל זאת צריך לומר אותה, החרדים בתודעתם הם חרדים באשר הם חרדים. אנחנו יודעים מספיק ואני חושב שגם הם יודעים מספיק כדי לומר שחרדים במדינות שונות הם שונים מאוד זה מזה. חרדים צרפתים, חרדים אוסטרלים, חרדים בריטים, חרדים קנדים, חרדים אמריקנים וכן הלאה. למרות שיש להם איזה שהם אתוסים בסיסיים משותפים כאלה או אחרים, יש השפעות חברתיות, תרבותיות, כלכליות, פוליטיות, קבוצתיות וכן הלאה, והן מכריעות והן מייצרות שונות מאוד מאוד גדולה. רק על קצה המזלג, הדוגמה הראשונה שעולה לי בראש זה תתבוננו ביידיש, כן? היידיש של חרדים, אלה שעדיין מדברים אותה, החרדים הישראלים, יידיש שיש בה שקיעים מאוד מאוד בולטים ומרתקים של עברית, עברית מקומית מתקופת המנדט, ערבית מקומית פלסטינאית מתקופת המנדט ששקועה עמוק גם ביידיש של החרדים הקנאים, אלה שקנאים בין השאר ליידיש יותר מכל האחרים, ומי שיחצה את האוקיינוס וילך לאותן קבוצות קנאיות או לקבוצות אחרות ימצא יידיש שיש בה הרבה מאוד רכיבים של אנגלית כזאת ואנגלית אחרת ומה שנקרא ישיביש, ויש כל מיני וריאציות שהן כולן השפעות מקומיות באופן מאוד מאוד טבעי, ומיידיש אפשר להמשיך את זה להרבה מאוד כיוונים. ההשלכה של זה, וזאת הערה קצרה, אני לא ארחיב בה, ההשלכה של זה, אני חושב היא ההשלכה המתודית מאוד חשובה לגבי איך אנחנו חוקרים את הקבוצות האלה, מהי קבוצת ההשוואה, או מהי קבוצות ההשוואה מבחינה מתודית, או מי המשפחה, אם אנחנו חושבים על קבוצות פונדמנטליסטיות במונחים של משפחה,
לחבריה יש מכנים משותפים, למרות שהם שונים, הם לא נראים אותו דבר והם לא כולם רובוטים או פס ייצור, אבל יש להם חיתום גנטי משותף. השאלה היא עם מי אני משווה ואת מי אני בודק. אשוב לזה קצת יותר מאוחר, אני חושב שזו שאלה מכריעה. מבחינה היסטורית היו קשרים, מקשרים שונים בין היישוב הישן בארץ ישראל, כן, אותו גוף טרום חרדי במונחים, ואני לא אכנס לוויכוח מתי הם מחליפים את המינוחים ואת הקודים, אבל אותו גוף שאנחנו מזהים אותו עם החברה החרדית מאוחר יותר, יש קשרים מגוונים בין היישוב הישן בארץ ישראל לבין האורתודוקסיה באמריקה. אני מדגיש האורתודוקסיה כי בתקופת ההגירה הגדולה אין לנו חרדים באמריקה, למרות שהחרדים חושבים שיש, אז אין. על זה אנחנו יודעים בוודאות גמורה, זה דבר שמתפתח רק בשנות ה-30 וה-40, לא לפני כן, בארצות הברית. אני יכול לחשוב על אין סוף דוגמאות לאורך אותם עשורים, אני אומר אותם בשורה של סיסמאות כדי שאוכל להמשיך הלאה. השערורייה הרבתי שהייתה סביב כולל תפארת ירושלים, אמריקה, שערורייה שהייתה בעיקר סביב יראת שמיים, כלומר כסף. שערורייה שלא נחקרה עד כה באופן פרטני, היא דוגמה מצוינת. כמה עשורים לאחר מכן, הקשרים של אגודת ישראל באמריקה עם אגודת ישראל בארץ ישראל ברמה הפוליטית כמובן, קשרים בין ישיבות ליטאיות באמריקה וישיבות מקומיות כאן. מקומו של האדמו"ר מסאטמר, מנהיגה של העדה החרדית בירושלים, מנהיג שיושב מ-46, הוא לא מנהיג אז, מ-53 הוא מנהיג העדה החרדית, הוא יושב באמריקה, הוא מנהיג קבוצה שיושבת כאן בארץ ישראל והוא מנהיג אותה בשלט רחוק, מבקר כאן פעם ב3-4 שנים בממוצע. תופעה מאוד, מאוד ייחודית, כן, לא טיפוסית לחלוטין לשום קהילה חרדית אחרת. הקשרים הענפים והמרתקים של הרב כהנמן, ראש ישיבת פוניבז' עם הנרייטה סולד, הוא בנה את בתי אבות בפוניבז', כלומר פנימיות ליתומים לאחר המלחמה, היו לו הרבה מאוד קשרים עם הנרייטה סולד בעניין הזה. זו עוד דוגמה וכן הלאה. וכל שאתה נוגע באותן דוגמאות, המורכבות של המפגש בין מי שמתמודדים עם ציונות, עם חילון ועם תרבויות עבריות וישראליות, לבין מי שאתגריהם אינם לאומיים אלא תרבותיים בעיקרם, היא מורכבות ששווה ועולה. אם להוסיף מורכבות על מורכבות, זה גם מפגש בין חרדיות ארץ ישראלית ומזרח אירופית לבין חרדיות אמריקנית מזה. בספר באיזכור בוך, כן, ספר האיזכור של קהילת מיר, מסופר על עימות בין הנהלת הישיבה לפן בחורי ישיבה אמריקנים שבאו ללמוד בישיבה, דבר שהיה קיים בין שתי מלחמות עולם וגם קצת קודם, בחורים ממשפחות אורתודוקסיות קו נטוי חרדיות אמריקניות נסעו ללמוד בישיבות במזרח אירופה, וקבוצה של בחורים אמריקנים משחקים עם פוטבול ברחבה שלפני בניין הישיבה במיר, ונוצר שם עימות מאוד מרתק בין הנהלת הישיבה לבין אותם בחורים, מאחר שהם עוסקים במשהו לא ראוי ולא מתאים. והכניסה הזאת ליחס לספורט היא מאוד מאוד מרתקת, כי שם אפשר לראות את אותה מורכבות בעוצמה מאוד מאוד רבה. גם הספורט כדבר שאנחנו עושים אותו, מבצעים אותו, ואני מיד אתייחס, וגם היחס לספורט תחרותי או המעורבות בספורט התחרותי כאוהדים. למשל בעולם הישיבות הליטאיות באמריקה, מי שילך ללייקווד, ילך למיר, ילך לישיבות אחרות בקליבלנד וכן הלאה, ימצא הרבה מאוד בחורי ישיבות שהידע שלהם על הדרפטים של ה-NBA הוא ידע מדהים. הוא ימצא ידע מדהים על הפוטבול, הוא ימצא תרבות הימורים מרתקת וענפה על תוצאות של משחקים, וימצא מודעות ותרבות של פעילות גופנית. מי שרוצה יכול בגן סאקר בירושלים בכל יום שישי, או בגן הפעמון, לראות בחורי ישיבה חרדים אמריקאים שתופסים יום שישי אחרי הצהריים, הולכים לשחק שעה, שעתיים, שלוש כדורסל. כי זה חלק מהווייתם, זה חלק מהווייתם, והם לא, היא לא נתפסת כהוויה שסותרת את תרבותם החרדית. נכון שמנהיגיהם באמריקה אולי לא, דעתם לא נוחה מכך, אבל הם מבינים שזאת מלחמה שהיא מלחמה עבודה, ולכן הם יותר מאשר משתפים איתה פעולה מאשר מתנגדים לה. בה במידה, אם תלכו ותראו קהילות חרדיות, הייתי אומר נישות חרדיות בבית שמש,
בהר נוף בירושלים, יש שם תרבות של פעילות גופנית, זוגות שהולכים ועושים הליכות, כן, הליכות או ריצות בשעת בוקר מוקדמת או בשעת ערב, תופעה שתראו אותה לא מעט, שוב, גם בארצות הברית, כן, לא רק פה, ובזירה החרדית הישראלית הדברים האלה הם כמעט נפקדים ונעלמים. משיחות ככה על ציר הזמן במשך 14-15 שנה עם בחורי ישיבות חרדיים, שזה אומנם הליטאים, אז גיליתי שמה שהם יודעים בעיקר, אם אני צריך לשאול אותם על הליגה כדורסל הישראלית, אז יודעים מכבי תל אביב, יודעים טל ברודי, אולי מיקי ברקוביץ', ובזה תם העניין, אתם מבינים שאנחנו תקועים איפשהו, אנחנו על המפה ב-1977 ומשם זה לא זז. אם תשוו את זה לאותו ידע ברזולוציה מאוד מאוד מדויקת ועדכנית של מה שמתרחש בספורט התחרותי בארצות הברית, בקרב אותם חרדים בארצות הברית, השונות היא מאוד מאוד בולטת. זירה נוספת היא כל זירת המוזיקה הפופולרית. אני בסדר? כן, אני בסדר, בינתיים. תודה. זירת המוזיקה הפופולרית, מי שמכיר, יש זמר חרדי אמריקני, אברהם פריד אל-אטרש. אני אומר פריד אל-אטרש כי הוא שר שירים מאוד ארוכים, זה כמעט מרוולטים. ואברהם פריד מנכס לתוך המוזיקה שלו הרבה מאוד מוזיקה שלקוחה מהזירה הפופולרית האמריקנית. עיבודים על עיבודים מרתקים, מורכבים, לא תמיד גלויים, חלקם סמויים, מאוד מאוד רגישים ועדינים, הוא עושה אותם לא מעט. ההיכרות של גם בחורי ישיבה ולהפתעתי גם לא מעט ממשפחות חסידיות שיצא לי להיפגש בהם בקהילות מסוימות בארצות הברית, ההיכרות עם מוזיקה פופולרית אמריקנית לגווניה ולסוגיה, היכרות מרתקת ומעניינת, שוב, איננה, היא לא רק דורית או לא רק תחומה לדור מסוים, כלומר לא רק שאנשים בגיל מסוים מכירים את שירי ה-60s וכן הלאה, אלא דברים שנמשכים לדורות הבאים באופנים מאוד מאוד מורכבים ושונים. בהשוואה, שוב, לא שיטתית וסדורה, אבל כן על פני זמן לא מבוטל, הזמר הכי פופולרי שהחרדים מכירים בישראל זה שלמה ארצי. מעבר לזה, זה מה שאני מבין ששומעים ולא מעט, אבל מעבר לזה אין כמעט היכרות, כלומר אפשר לומר שמות של זמרים לאורך ה-20-25 שנה האחרונות ותתקלו באנשים שלא, זה שם שהם לא שמרו אותו, הם לא יודעים מי הוא או מי היא. אז יש כאן שוב שונות מאוד מאוד מעניינת. זירה נוספת שהיא זירה של שונות ושל מורכבות ושל מתח היא זירת שוק העבודה. אמירם גונן הראה בזמנו שהסטטיסטיקות לגבי חרדים בארצות הברית, גם חסידים וגם ליטאים, הם שבתוך 5 שנים כ-94% מאלה שנכנסו לישיבות עוזבים אותם ויוצאים לעבוד. נשארים בערך 5% או 6% מעבר ל-5 שנים, השאלה גם כמה הם נשארים זה שאלה אחרת, אבל ברור לחלוטין, מדינת ישראל, וזה אנחנו יודעים, זה לא חדש, מדינת ישראל יצרה את הדבר המדהים הזה שנקרא כספים ייחודיים על כל גלגוליהם הפוליטיים, ואפשרה את הקמתה של חברת הלומדים הליטאית החרדית המוכרת לנו, מושא לוויכוחים לא מעטים בחברה הישראלית מזה עשרות שנים, וזה במימונה של מדינת ישראל. התופעה הזאת היא תופעה שמה שמפעיל עליה לחץ בזירה הישראלית זה לכאורה הלחץ הכלכלי, זה בסדר, אני עוקב, 100%. הלחץ הכלכלי זה החלק הידוע, השאלה היא מהם הרכיבים שלו, יש רכיב אחד ידוע, למשל 2003 כשנתניהו היה שר אוצר ויצא עם תוכנית קיצוץ קצבאות הילדים בביטוח הלאומי, תוכנית של 6 שנים, קטליזטור לא מבוטל להוצאת חרדים וחרדיות לשוק העבודה. שוב, המספרים אצל הגברים הם מאוד קטנים, אבל כן יצר שינוי. מה שאנחנו פחות יודעים זה על שורה של תורמים, חרדים אמריקנים, שבאותם שנים הגיעו למסקנה שמפסיקים לתרום לישיבות החרדיות בישראל. כי הם הגיעו למסקנה שאין לזה תוחלת, ובאמת חרדים צריכים לצאת לשוק העבודה, והם התחילו לתרום רק לאותם ישיבות שיחד עם הלימודים
עשו תוכניות של הכשרה מקצועית לבחורי ישיבה על מנת שהם יוכלו לצאת לשוק העבודה בהבנה שאי אפשר להמשיך לקיים חברה כזאת לאורך ימים ושנים. אני חותם מקוצר הזמן יותר מאשר כל סיבה אחרת. קודם כל לגבי העניין הכלכלי, כאן ההשוואה לזירה האמריקנית היא קריטית. בזירה האמריקנית החרדים הם כמו פרוטסטנטים פונדמנטליסטים, הרבה יותר מעמד בינוני מאשר מעמד נמוך. כאן הם מעמד יותר נמוך מאשר בינוני, וזה מכריע לגבי כל הקיום הכלכלי של שתי החברות האלה. ואני אחתום בשתי תובנות אולי ככה נוגעות לעניין, וזה האחת היא האדמו"ר, התפיסה של האדמו"ר הנוכחי של חסידות קרלין. האדמו"ר הנוכחי של חסידות קרלין, אדם מאוד מעניין, גרוש אמריקאי במקורו, שמונה לאדמו"ר בהיותו נדמה לי בן 9 או 10 או משהו כזה, ינוקה, אחד מסיפורי ינוקה בחסידות, למי שמכיר לא ייכנס לזה. והאדמו"ר הזה הוא אדמו"ר שמאוד מקפיד על זמן. הוא מקפיד שכשהוא מנהל טיש בערב שבת, מה שקוראים, כן, פותחים שולחן, הוא מתחיל אותו ב7:30 בערב על השעה, על הדקה, וב9 בערב הוא סוגר על הדקה. מה שלא קיים בשום חסידות אחרת שאני מכיר לפחות. דבר שני, התפילה בבית המדרש של חסידות קרלין בסתם יום של חול, אם היא קבועה לנניח 6:30 בבוקר, האדמו"ר מגיע בדיוק בזמן, ולעיתים הוא מגיע כמה דקות לפני הזמן. וכאשר הוא מגיע מתחילים, זה הכלל בחצר החסידית. המרתק הוא עד כאן התנהגות, תגידו יקית, לא צריך להיות כאן אמריקאי, כן? אולי ההפך אפילו. המעניין הוא שהחסידים תופסים את זה כהתנהגות אמריקנית. לא ברור לי למה, והם לא מסתדרים עם זה. הם לא מסתדרים עם אדמו"ר שעומד בזמנים, והם אומרים שהם משתגעים מזה, שהם מבינים שאם הם באים לתפילה מאוחר בבוקר, אז אין, זאת אומרת, אין מין שעון חופשי שרץ, אלא הם מבינים שהם מפסידים זה, והם רואים את זה, התרגום התודעתי שלהם הוא, זה הוא הביא איתו מאמריקה. למרות שהוא, כן, זה מילדותו, אבל תופעה מעניינת. אחרון חביב, ובזה אני חותם, תודה רבה. וזה היחס המאוד מאוד מורכב לגילויים של צרכנות אמריקנית בשכונות חרדיות. בשכונת גאולה בירושלים, יש מאפיית ברוקלין, יש בשנים האחרונות מי שיסתובב שם ברחוב יראה חנויות, שהן חנויות שיש בהן ניחוח אמריקני מובהק, שוב. קיים בישראל בהרבה מאוד מקומות אחרים, כאן יש איזשהו נופך שונה בגלל הזירה שאנחנו עוסקים בה, ויש לא מעט מנהיגים מקומיים חרדיים שהדבר הזה הוא לצנינים בעיניהם, אותה כניסה, ושוב אני מדגיש את התרבות האמריקנית וגם מבחינתם החרדית אמריקנית שמאוד מאוד מפריעה להם, והמקבילה היא חנויות הבגדים, חנויות המותגים ברחוב רבי עקיבא בבני ברק, גם חלקן רשתות אמריקניות, והדבר לצנינים ונתפס כמשהו שהחרדים האמריקנים הביאו לכאן, הביאו איתם את אותם רכיבים פסולים של תרבות צרכנית קלוקלת, כפי שהם רואים את זה כמובן, לתוך אותה זירה. אז תם ולא נשלם, רק כדי לומר שיש כאן מורכבות להבנתי, מורכבות מאוד מאוד גדולה, מאוד מאוד סבוכה, תלות חלקית כלכלית לצד שונות תרבותית מאוד מאוד משמעותית שיש לה היטלים וגילויים רבים מאוד. תודה רבה. אני לא רוצה לגזול מהשעה של שני הדוברים הבאים, אבל יש המון נושאים כאן, לדעתי זה המון, המון מרתק. אז אני מציע ששלוש או ארבע שאלות, להציג את השאלות בשאלה אחת, במשפט אחד או שניים, ואתם תענו בהתאם גם בקצרה. כן, אני רוצה לשאול את המרצה האחרון, בצד הכמותי, על איזה היקף של חרדים אמריקאים אנחנו מדברים היום בכלל בארץ, לא רואה לי כמה זה משפיע, וההערה שהערתי קודם, כל הכבוד, אני לא יודע מה אתה פותר כל כך מהר את מילטון פרידמן. אם הוא הציע את ההצעה לשחרר את כל המגבלות על המטבע החוץ, זה אחד הפשלות הענקיות שעשו שם החבר'ה של בגין, ואני לא הייתי פותר אותו בכלל. אולי אני אאסוף את השאלות, כן, עוד אחד. דיברת על התרומות של החרדים ועל השינוי ועל איך הם צורמים ולמה. גם הקיבוצים.
עוד שניים. לאיש הכלכלי שלנו, השם נזכר בגבעת הבגדת בי עולמי, אבי ידיעתי, הוא גם היה יועץ כלכלי, אוסקר גרס. הוא התחיל כיועץ כלכלי לסוכנות היהודית, לא חוץ מזה נזכור קצר, לא נגעתי. ואני סקרן לדעת איפה אתה בתוך המסגרת הזו שם את דן פטנקין. ארצה, הוא עלה ארצה, זה לא יועץ. אז הוא לא אמריקאי לצורך העניין. הוא היה אמריקאי, אין ספק שצריך לכתוב מאמר לפחות. על פטנקין. עוד שאלה אחר, אולי התגלית? אולי נשאל את התגלית, אם יכולת לשנות דבר אחד. מה באמת, if you could change one thing, if one thing needs to be changed, what would you do? אין בסדר השאלות? טוב, לגבי המספרים, אני לא יודע להשיב, לצערי אין לנו רזולוציות של נתונים סטטיסטיים ברמה הזאת, העבודה של הלמ"ס מפגרת ב, אני לא יודע כמה עשרות שנים בהקשר החרדי, כך שכאן זה עוד חלום רחוק. אפשר להצביע על שכונות שיש בהן ריכוזים של אוכלוסיות, נקרא להם אנגלוסקסיות, רובן אמריקאיות, בהקשר החרדי, רובן אמריקאיות, רובן המכריע אמריקאיות, אפשר להצביע על כמה כאלה. מעבר לזה אני לא יודע לומר לך ספירה מדויקת. לגבי שאלתך, אני מקווה שהבנתי נכון, אם לא אז תתקני אותי, ברשותך. אני חושב שקורה כאן משהו מעניין, דו-כיווני, כלומר דבר אחד זה אכן שכבה של עשירים אמריקנים חרדים שקצה נפשם בלתרום כסף עבור משהו שמבחינתם הוא מסיבי והוא לא מייצר איכות ולא מבחין בין את מי אנחנו, במי אנחנו צריכים להשקיע ובמי אין טעם להשקיע, ועדיף להפנות את המשאבים למקום אחר יותר משמעותי לקהילה החרדית כפי הבנתם. ובמקביל נדמה לי שקורה משהו שקורה גם בזירות אחרות בקרב יהודי ארצות הברית, אם אני מבין נכון, אבל כאן אני שוב, אני מקווה שלימדו אותי נכון לקרוא משמאל לימין, אז אני מקווה שאני קורא נכון, וזה שבכלל בתחומים שונים יש ירידה מאוד משמעותית ועקבית מזה כמה עשורים בכמות הכספים שמופנים למדינת ישראל, הם מופנים לצרכים קהילתיים אמריקניים יהודיים ואחרים, ואני חושב שהחרדים בהקשר הזה לא שונים, כלומר יש להם גם את העניינים שלהם להתמודד איתם, וזה מפחית, זאת אומרת זה לא שהקופה בהכרח, הניתוב, זאת אומרת לאן הכסף הולך, זה לא שיש פחות או יותר אלא לאן מפנים אותו, וסדרי עדיפויות נדמה לי אם אני מבין נכון השתנו ולא רק שם. אז אני לא יודע אם אני גם עונה לך. מצוין, אז אני תרשי לי להיות פרובוקטיבי ולומר שכשאני מתבונן על האופן שבו הפדרציה של ניו יורק וכמה אחרים מקצים את הכספים שלהם תוכניות כאלה, הטיפשות היא מדהימה. טיפשות בחוסר היכולת לעשות שיעורי בית ולהבין לאן להקצות משאבים ואיך להקצות אותם, הולכים שבי אחרי קבוצה של אינטרסנטים, סליחה שאני גוזל לכם אבל זה בסדר שווה, קבוצה של אינטרסנטים גם מהצד של הג'וינט וקבוצות ארגונים אחרים, וגם מהצד החרדי, קבוצה של אינטרסנטים, עסקנים, שיש להם אינטרס משותף, ויד רוחצת יד, והיד רוחצת יד הזאת פוגשת את אותם תורמים וממיסה את ליבם, ואני נותר עם התמיהה הגדולה שהיא לא, כבר כמה שנים לא, אני לא מצליח למצוא לה מענה, זה הטיפשות של מי שנותן את הכסף, לא החוכמה של מי שמשכנע שיתנו לו. טוב, לגבי מילטון פרידמן, אז קיצרתי בדבריי, אבל בעצם ארליך ובייגין עשו את מה שעשו כי זה מה שבא להם. הם לא עשו את זה מתוך התייעצות אמיתית עם פרידמן. לא שאלו את דעתו, אנחנו רוצים לעשות א', ב', ג', מה דעתך? לא סיפרו לו בכלל. ומה שהם עשו, אם חלק ממנו היה קרוב לאג'נדה של פרידמן, זה היה מקרה. הם לא עשו את זה בהשפעתו של פרידמן. עכשיו, לגבי הקטסטרופה, פרידמן אמר, תעשו את כל השינויים בבת אחת, בעצם. זה לא מה שהם עשו. עכשיו, היום אנו יודעים שבדרך כלל זה לא מציאותי מבחינה פוליטית לעשות כל כך הרבה שינויים בבת אחת. היום אנחנו יודעים
שאם האינפלציה היא 40% כאן ו3% בחול, זה לא הזמן לנייד את השק, את הלירה. קודם טפלו באינפלציה, אחר כך אפשר לדבר על ניוד של הלירה. כיום אנחנו יודעים את זה. הספרות הזו התפתחה אחרי שנות ה-70. לכן קשה להאשים את פרידמן, אם כי הוא לא היה מושלם. אני יכול להצביע על דברים שהוא יכל לעשות אחרת, אבל אני לא חושב שמה שהיה כאן היה באשמתו של פרידמן. עכשיו, קטסטרופה מוחלטת, אין ספק. לגבי גאס, גאס והגוף בראשותו, Economic Advisory Service, באנגלית, הלשכה לייעוץ כלכלי, צריך לעשות עליהם מחקר נפרד. זה לא רק גאס, זה גם ברנארד בל וגם אחד בשם קלוסן, זה גם אשתו של גאס קצת השתתפה. שורה של דוחות, כל מיני פעילויות, יש המון המון חומר אצל טדי קולק בארכיון המדינה. אז זה דורש מחקר נפרד. אבל התרכזתי בכלכלנים אקדמיים דגולים, וגאס, למרות שהיה רוד סקולר באוקספורד, לא היה כזה. אם אני מלך היהודים, just a dream, I would make sure that every single Jew in the world had the right, had the ability to come and do what the Bogrei Taglit do. Right now, Barat Sota Brit, the penetration rate is something like 25%. If in fact we got to 50%, we would pass, I believe, a tipping point, and we would fundamentally alter not only the Jewish community, Barat Sota Brit, but we would fundamentally alter for the better the relationship between America and Israel.